חוות הנופש ורד הגליל שוכנת בפאתי הגליל על גבעת צופה אל הכנרת. בחווה הוותיקה תוכלו ליהנות מחופשה גלילית ייחודית למקום. בורד הגליל בתי נופש קסומים מעץ ומאבן בזלת מקומית. בתי הנופש מותאמים למשפחות ולזוגות ופזורים בין המדשאות והאגן המטופח של החווה. חוות הסוסים שבורד הגליל הינה מהראשונות בארץ. לחווה מסורת ארוכת שנים של טיולי רכיבה. מדריכים מקצועיים, מוסמכים וידידותיים מובילים את טיולי הסוסים במגוון מסלולים הצופים לנוף בקעת גינוסר, הכנרת, הרי הגליל והגולן. בלב חוות הנופש ובסמיכות לרחבת הרכיבה נמצאת מסעדת ורד הגליל. מסעדה כפרית בסגנון אמריקאי. בקיץ תוכלו לשבת במרפסת וליהנות מארוחה משובחת המוגשת באוויר צלול ומול נופי הגליל והגולן. בחורף נזמין אתכם להתכנס מסביב לאח העצים שבמסעדה. בורד הגליל תוכלו ליהנות מתפריט עשיר לאוהבי הבשר, מנות צמחוניות, מנות לילדים וקינוחים משובחים. ספא קרוב לטבע, אשר נמצא בורד הגליל, מציע לאורחים מבחר טיפולים הניתנים על ידי מטפלים מנוסים ומקצועיים באווירה חמימה וביתית. בפינה מוסתרת וירוקה תוכלו ליהנות מסאונה פינית וג'קוזי גדול בטבע תחת כיפת השמיים. לאוהבי טיולים אתגריים על גלגלים, ורד הגליל מציעה מבחר מסעות ומסלולים בחיק הטבע באמצעות טרקטורונים, ג'יפים ואופניים. פשוט חוויה לכל גיל, חוות הנופש ורד הגליל.